נניח שהייתי עכשיו מתאהב, אני לא יכול לעשות שום דבר עם זה. זה כמו שאני עומד מול מסעדה וקורא את התפריט. אתה לא יכול להיות שבע מתפריט. אז אתה... כן, אבל הגוף בוגד בנו. יש לנו איזה תחושות של צעיר, תחושות של אהבה, תחושות של התלהבות. אבל אין לך אימה, אין לך גוף לעשות את זה. כן, זה מתסכל מפני שבפנים אנחנו נשארים הילדים שהיינו, אנחנו לא זקנים. אני זקן, אבל אני זקן עם רגשות של צעיר.